פגישת קבוצה לבוטן אצל דני בבית. דני, החימום פה הוא הכנה לקור של שם? החימום פה הוא כי יש פה אנשים, אני כבר לא יש לי מזיעה. בתאילנד 32 מעלות. וואי, אבל זה חמישה שוק טרמי. אבל בבוטן, בבוטן קר. לא בלתי נורא. תקשיבו רגע, הכנתי לכל אחד מכם, לזוגות אחד. יש לכם שני דברים פה בפנים, אחר כך אם תרצו עוד דברים אני אשים לכם. אחד זה המזג אוויר שכבר הוצאתי, מה אלה? יש לכם לפי הסדר של הימים, הוצאתי מהקיו ודר. אני גם עודקת מהקור. והדבר השני, וזה אתם צריכים לשמור, כי לא יכולתי לשלוח לכם את זה במייל, כי הייתם מקבלים את הכרטיסים של כולם, של חברת התעופה הבוטנית, דרוקר. דרוק, דרך אגב, זה דרקון. אז יש לכם לכל אחד את הכרטיסים שלו, אז יש לנו מקטמנדו לפארו ובחזרה, ובתוך בוטן. איפה יש לנו? יש לי בו. זה של אלי. מי שלא מכיר, מאיה ואריה, נעמי ומנחם, סימנה, יש את חייבי והייבוש.